שלום לכותל מדעי איזיווי, כן נפתור שאלת השלמת משפטים 13 מתוך פרק מילי ראשון מועד סתיו 2020. נתחיל בלקרוא את המשפט עם שיבוץ התשובה הראשונה. אף כי בקובץ שלפנינו רוב המאמרים מתארים את המצב החברתי ששרר לפני יובל שנים, נראה כי לא נס להיכן של הטענות המרכזיות המוצגות בו. אוקיי. אז מדובר פה על איזשהו קובץ עם מאמרים שמתארים מצב חברתי, ומדובר על משהו שקשור לטענות המרכזיות בו. אז לפני שנתחיל, נס לכאן, חשוב לזכור את זה מתוך לימוד אוצר מילים, נס לכאן זה אומר שהם לא חלפה חיוניותם של הטענות האלה, זאת אומרת, הן עדיין קיימות, עדיין תקפות. ויובל שנים, אנחנו יכולים גם לרשום, יובל שנים זה 50 שנים. אוקיי, אז נתחיל באף כי, מן זה קשור, אנחנו רואים שבכל התשובות, התשובות נתחלות באף כי, או במכיוון ש, ונבין רגע מה המשפט הראשון אומר. אף כי בקובץ שלפנינו, רוב המאמרים מתארים את המצב החברתי ששרר לפני 50 שנים, נראה כי לא נס להיכן של הטענות המרכזיות המוצגות בו. אוקיי, אז יש כאן איזשהו משפט שמתחיל באף כי, ואומר שרוב המאמרים מתארים מצב לפני 50 שנה, אבל לא נס להיכן הטענות המרכזיות בו, זאת אומרת, הטענות המרכזיות בו עדיין תקפות, ולכן האף כי מתאים פה, כי הוא אומר, למרות שרוב המאמרים מתארים מצב שקרה לפני 50 שנה, המצב הזה עדיין תקף על מה שקורה היום, לכן המשפט הזה נראה הגיוני. נמשיך ליתר התשובות, ובסוף נסמן את התשובה הנכונה ביותר. שתיים, אף כי בקובץ שלפנינו, רק מעטים מן המאמרים מתארים את המצב החברתי של ימינו, נראה כי כבר נס לכאן של הטענות המוצגות בו. אוקיי, אז המשפט היה הגיוני, אם היינו משמיטים את מילת הקישור בהתחלה, ואומרים, רק מעט מן המאמרים מתארים את המצב החברתי של ימינו, כי כבר הן לא תקפות, בגלל זה יש רק מאמרים. אבל המשפט פותח באף כי, ולכן המשך המשפט חייב להביע איזשהו ניגוד או הסתייגות. ולכן התשובה הזו לא נכונה. תשובה שלוש, מכיוון שאנחנו מצפים לראות פה איזושהי סיבה ותוצאה, אז מכיוון שבקובץ שלפנינו רוב המאמרים מתארים את המצב החברתי העתידי, נראה כי כבר נס להיכן של הטענות המרכזיות בו. אוקיי, אז המאמרים מתארים מצב חברתי עתידי וכבר נס להיכן, זאת אומרת שכבר הטענות המרכזיות בו לא תקפות, אז מה שהיה צריך לפתוח את המשפט זה איזושהי מילת ניגוד, והמילה הזאת היא לא מילת ניגוד. אם המשפט אומר, אף כי רוב את המאמרים שמציגים מצב חברתי עתידי וכבר הם לא תקפות, זה היה יותר הגיוני, אבל המשפט פותח מכיוון ש... תשובה ארבע, מכיוון שבקובץ שלפנינו רק מעטים מן המאמרים מתארים את המצב החברתי העכשווי, נראה כי טרם נס להיכן של הטענות המרכזיות בו. אוקיי. אז המשפט מדבר על מאמרים מעטים שמתארים מצב עכשווי, ועדיין לא נס להיכן של הטענות המרכזיות בו. אז גם המשפט הזה, מכיוון שפותח אותו, והוא יוצר משפט לא הגיוני, כי מכיוון שאנחנו מצפים לראות, לפי המשך המשפט שהוא מתאר מצב עכשווי, ועדיין לא נס להיכן של הטענות הללו, אנחנו מצפים לראות הרבה מאמרים, אבל מכיוון שרק מעט מן המאמרים, זה אמור להראות שהמאמרים כבר לא רלוונטיים, כבר לא תקפים, אם יש כל כך מעטים מהם. אבל המשפט הזה לא הגיוני. תשובה אחת נכונה.